הייתי שמח לשמוע ממך איך הגעת למצב הזה שאתה תומך בזכות השיבה. התהליך הזה לקח הרבה זמן. הייתי ברץ, שאחר כך התגלגלה להיות מרץ, וזו כמובן מפלגה ציונית שבה זכות השיבה הייתה קו אדום. זאת אומרת, דיברו על פיצויים במקום שיבה, דיברו על כל מיני דברים כאלה, אבל לא דיברו על שיבה. בהתחלה באמת, לא רק אני, אבל גם אני פחדתי מההשלכות. כלומר, מה זה אומר שתהיה מדינה שהרוב בה הוא לא יהודי? הוא מעלה סוג של פחד שמאוד מאוד גדלנו עליו, שיזרקו אותנו לים, שתהיה עוד שואה. איך התגברת על זה? זהו, אז התהליך של ההבנה שהפחד הזה הוא למעשה חסר בסיס, הוא תהליך של דיאלוג, הוא תהליך של לפגוש פליטים, לשמוע מהם מה הם רוצים, לדבר עם פלסטינים יותר ויותר לאורך השנים גם בערבית, שזה גם תהליך מאוד ארוך של לימוד השפה, ולהבין מתוך זה שלמעשה אף אחד לא רוצה לזרוק אותי לים, אף אחד לא רוצה להוציא אותי מהבית שלי בבאר שבע, מהדירה הזכורה שלי בבאר שבע. זה נגיד, הרבה מהצופים שלנו בטלוויזיה הם אנשי שמאל שעוצרים בזכות השיבה. מה היית אומר להם? זאת אומרת, למה לקחת את עוד שני צעדים האלה או עוד כמה צעדים קדימה? כן, אז יש כמה דברים. דבר ראשון זה מה הולך לקרות אם אנחנו נמשיך במסלול הנוכחי. הדרישה שמשמיעים באופן עקבי מהגירוש ב-48 ועד היום היא דרישה לשוב. הדבר הזה, תמיד התשובה שלו זה כדור בראש. הרי השמאל הציוני בעד לשמור על הגבול עם עזה, נכון? בעד שהעזתים לא יחצו את הגדר ויבואו לבקר לדוגמה בבאר שבע. ואתה בעד שהם יחצו את הגדר? כן, זה יהיה מדהים בעיניי לחיות בבאר שבע שהיא לא מתוארת אתנית. אני גר בבאר שבע משהו כמו 13-14 שנים כבר. כשהגעתי, האתר של עיריית באר שבע התפאר שבאר שבע היא 98% יהודים. היה כתוב שם. וואלה, באתר. כן. הם ממש כזה נפנפו את התיאור האתני שלהם בגאווה. בינתיים, הדבר הזה מאוד השתנה. יש בבאר שבע עכשיו קרוב ל-10,000 פלסטינים אזרחי ישראל, וזה משום שלא מרשים, אין תוכניות מתאר ובנייה שמאושרות ביישובים שמסביב לבאר שבע, כן. ביישובים הבדואים מסביב לבאר שבע, ואנשים גם נאלצים לעבור לבאר שבע, וגם בגלל התנועה של השכלה באוניברסיטה, אז הסטודנטים מאוד מאוד נוח לגור בבאר כן. שבע. אז אני נמצא בבאר שבע ויותר ויותר רואה את התהליך הזה, וזה מדהים, זה כל כך טוב לי, זה כל כך טוב באופן אישי. למה? כאילו, זה מאפשר שותפות פוליטית ושיח ולימוד ערבית שלי, שזה תומך בו. ובאופן כללי, עיר שהיא לא מתוהרת אתנית, היא עיר שעובדת יותר טוב כעיר. יש בה יותר את הווייב, את המגוון, את החיות של עיר. כן. אז אתה בעצם חבר בפורום של יהודיות ויהודים שהם תומכים בזכות השיבה. אם אתה יכול לספר לי מה התפקיד של הפורום הזה? לפתוח את הנושא הזה, למעשה להציף שיח בנושא הזה בציבור היהודי, שהוא שיח נקרא לו אחר מההפחדות, כן? שהוא לא אימא לשיבה.